לך דיסלייק. שזה? לא אהבתי. מה? למה? זה לא פייר. למה? עבדתי כל כך קשה בשביל זה. יש, תודה. אושר. תודה. אני בא לך לעשות לייק. אוקיי, אז מה? אבל גם אל תכתוב דיסלייק, אוקיי? בבקשה, בבקשה. דיסלייק. אוקיי? לא, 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 אושר. רשום לך. לא, לא. לא, רשום לך. לא, אבל אני צריך את זה, לא, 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 למה, תבטל את הדיסלייק, אני חייב את זה, תבטל, בבקשה, תגיד משהו, אושר, תגיד אושר, איזה סרטון גרוע באיכות גרועה. אושר, תגיד משהו, אני אקרא אותך. סרטון גרוע. איך קוראים לך? אתה זכית בחברת אוסטין, 500 שקל, תעלה 50 שקל דולר, תבין לי כמה. איזה סרטון גרוע באיכות גרועה ומעלה סרטון גרוע. אוקיי, אז תהיה בשקט. כן, בבקשה. יונתן! מה? תפסיק לנסות להיות בוריס. אוקיי.